לוי עכשיו גונב את הכדור ושולח את קיודה אולי לשלושר. מה יעשה קיודה? דיאסה בבועד פנימה, 3-3! לא להאמין! איזה משחק מטורף! קיודה נכשל, אז דיאסה בשם! מכבי נתניה חוזרת עם שער של המחליף שלה. הערב הזה עוד לא הסתיים, מרדכי. עוד לא הסתיים. לא נאמרה כאן המילה האחרונה. כדור גדול של ערן לוי. קיודה צריך לעשות מזה שער, הוא נופל פה. קרלוס גרסיה לא מצליח להרחיק את הכדור כמו שצריך. לא נאשים אותו בשער, ניתן את המחמאות לנחישות של דיה סבא. איזה יופי של ביצוע של השחקן שעלה מהספסל לפני כמה דקות. 3-3, באחד המשחקים הגדולים שראינו העונה בליגת העל.